טן, וזה אבי. אין לנו דלק באוטו, אז אנחנו מדרדרים את האוטו בתנועות דחיפה. זה פז'ו, זה אוטו חרה. לא, זה איפה אוטו. טוב, זה אוטו סביר, בסדר, הוא גרוטה, הוא רועד ומביאים לו פליקים והוא מפליק. לא משנה, אתם רואים עכשיו הוא הביא פליק והאוטו הפסיק לרעוד. לא משנה, זה אוטו חרה, קיצור, הוא מתכחש. אנחנו הולכים להגיע מפה לעוד 300 מטר לרחוב שלי בדחיפות, בלי כלום. תראו עכשיו את זה זז, אנחנו עכשיו דוחפים את האוטו. יאללה אחי, 3, 4 אחי, האוטו נוסע. אנחנו דוחפים את האוטו והאוטו נוסע. האוטו מתקדם. תראו את אבי, אתם רואים? הוא זז, וגם אני. וואו, זהו, אנחנו סוגרים פה אחי, כמעט נתקעת בפח, ואנחנו לא לוחצים על הגז. אחי, עצור, אימא'לה. אחי, גם לאיזה 70 קמ"ש בדרדור. אחי, האוטו שלך חרה, אחי, האוטו שלך חרה. אומייגאד, אנחנו ממשיכים להידרדר, אנחנו עוד שיום מגיעים לתוך עד הבית שלי בדרדור. אחי, תגיד משהו לסיום הסרטון. אחי, ולסיום הסרטון נגיד את המילה שירות הכי אוהבת.